כמה זמן יש את השם? באיזה גיל? הרבה זמן. הוא תמיד הקשיב לי, ולא שמתי לב בכלל שהוא מקשיב. איזה שיר אתה אוהב שסבתא שרה? אני אוהב את השיר נוצ'ס נוצ'ס, שיר מאוד מאוד מיוחד. ואתה, אז אנא, תשירי לנכד שלך ולבעלך פה שנמצא מולנו. נוצ'ס נוצ'ס ואין אתה ישבת בשקט ושמעת הן את הנכד שלך והן את אשתך. אז מה אתה אומר על מה שמתרחש כרגע? מה אתה מרגיש? יש הרבה נחת שהוא קולט את השירים האלה וממשיך אותם ומשמע עזר כנגדה לסבתא. אתה נותן לה הרבה כוח. מה השיר הבא שאתה רוצה לשיר לנו? ואני מקווה שהסבתא והסבא ברקע. כן. יורן פולוביאס אימונדניאס פוראי רץ אנסי יורן דוס מיסו Torre noi.